איזה שקט, איזו אווירה נעימה. ממש לא, לא, ממש לא, לא, אני לא מקבל את זה, זה פשע, זה פשע, זה טרור, לא יקום ולא יהיה, זה טרור, לא, שמעת אותי, ריבה לי, לא יקום, למצוא את הסנטר, מה קרה? מה קרה? בבקשה, מגיע לפה לקוח, לגיטימי, כן? כן. רוצה לקנות סודה, בעלות של 4.90. אוקיי. כבר גניבה, מגיע לקופה, פתאום הוקוס פוקוס, המחיר קופץ ל5.90. זה סודה מהמקרר, זה עוד שקל. מה אכפת לי? איפה הוא שרץ לפני שבאתי? לא, אני פשוט לא מאמין, אני פשוט... ואמא לוקח את החלב הזה, כן? שמישהו שכח אותו פה מחוץ למקרר, תעשו לי עליו הנחה? לא, זה לא אותו דבר. כשנוח לך המקרר שווה כסף, כשזה בא לטובתי, פתאום, לך, קיבינימט! את יודעת מה? אין בעיה. גם המטבע הזה היה בקירור, עכשיו הוא שווה 6 שקלים. את מבינה מה אני עוברת פה? הוואוויווה הזה מגיע וחושב שאנחנו באמת נוותר לו כל פעם על שקל. תעשי לו את זה ב-4.90. מה? כן. אנחנו סיימנו לריב עם לקוחות, סטו. תם עידן כוכב השביט. מה זה? מה זאת אומרת? תם עידן כוכב השביט. לא שמעת? לא. כוכבה כבר לא איתנו. יש! זו הגשמת חלום מבחינתי. זה היה החלום שלך שכוכבה תעזוב את הסופר? איזו שאלה, מה? האישה הזאת ביררה לי את החיים. רגע, מה תעזוב את הסופר? מה, היא רק עזבה את הסופר? מה חשבת? היא אמרה, כוכבה כבר לא איתנו. הייתי בטוח מה חשבת? שהיא מתה? טוב, מה זה משנה? העיקר שהיא לא פה. לא הייתי מאושר ככה מאז... אף פעם בעצם. אני חושב שזה היום המאושר בחיים. בפתח! הוא ממש בפתח, ומה אתם עושים בו נידון? נידנת! הם מתחבאים להם מתחת לאדמה, ואתם יושבים לכם במזגן בנמנם, שבויים בתוך הקונספציה של עצמכם. דרך אגב, היא קרסה לתוך עצמה. הגיע הזמן למוטט אותה מבפנים. יש לכם הרבה טכנולוגיה. אפשר להציף, אפשר להציפי. גברת תברואה. מכת חולדות בסופר. כבר חודשים שאני מטריע לממונים, חזור והתרועה, אך אלה מנפנפים אותי הלוך ונפנוף. אז מה אתה מתכוון לעשות? לא נותרה בידי שום ברירה. כשההנהגה לא מתפקדת, האזרחים, קרי אני, נדרשים לקחת את האחריות לידיים. וואו, איזה ריח. זה בטח מהרוקפור. לא נוח עד שיתקע את דגלנו בלב המאפליה שלהם. אנחנו זה דור הניצחון. דור ניץ. רגע. الو امجاد يعني نازل على انفاك العدو تحت شفايس صخاب استعدلني ايش بالضبط بدور ابن دودي امجاد ابو زرحان هو مدبير مسبار يخط بجسر ويتمخى بخلدات هو يدعي على خشاب وكمو خلدا ومدبر خلدايت شو تفت هاي اصوات قلت بحبه مت اسم الله في شيء دلنا علي في شيء بحبت دلنا علي والله شيء كل زين جلدين هذا رمزي
צהריים כחול לבן לך, מר גרציאן. חן חן. כפי שבוודאי שמעת, אני המייסדת והמנכ"לית של עמותת כולנו כחול לבן לעידוד צריכה של תוצרת ישראלית. מעולה, מעולה. כן, רק השבוע אני יזמתי חרם על 2 מרכולים שהעזו למכור עגבניות מטורקיה, לא פחות. מה? מטורקיה? טורקיה. איזה חוצפנים. אתה מבין? כן, הרי מה הנוכלים האלה עושים? הם מבינים שהצרכן הישראלי לא מבדיל בין עגבנייה טורקית לישראלית. אז זהו, שמעכשיו קל מאוד להבחין, שים לב, עם גבעול, ישראלית, כן. בלי גבעול, טורקית. תראה, אתה יכול רגע, שנייה, איזה קטע, ראית? כן. שמת לב? דווקא העגבנייה הטורקית קרחת. אבל הסירי דאגה מליבך גברת, אצלנו בסופר הכל כחול לבן, אפילו הקפה טורקי עם גבעול מלמעלה. מצוין, אם כך לא אכפת לך שאני אציץ במשאית. לא, זה משאית של החזרות. תסתכלי בסופר. שקט! מה? מה? מה זה? זה עופות, עופות מהעוטף, עופות הודו. מהעוטף, אני שמחה לשמוע. עיקר שכחתי, מצלמים עליי השבוע כתבה לכל יבנה, זאת אומרת על העמותה. ואם הביקורת שלי תעבור פה חלק, אני יותר מאשמח להמליץ על הסניף שלכם. תודה, חן חן. המשך יום כחול לבן לך. כחול לבן מי שעשה אותך. אביחי, אתה סגרת אותי כאן בטעות. מי ייתן לי דוח בימים כאלו? שלום אמנון, מה שלומך? כל הזמן כיף. כיף, מה שלומי? מה שלומי? הוא שואל אותי, מה שלומי? דרק! גם תקוע בבית כמו כולם. הייתי חייב לצאת קצת, להתאוורר. לפנק את עצמי באיזה חצי מנה פלאפל. בתקופה כזאת מותר קצת להתפרע. חיים רק פעם אחת. Papaya daratasam, Bamir ושתישן, קלשי, Bamir ושתישן. בוקר טוב חתיכי. Bamir, גם את חתיכה. שנינו חתיכים. בוקר טוב. נשים, יאללה, תלילה. אז ג'יבוטרו קנה אוטו, לא מרצדס, אבל עשינו סידור הוגן שבוקר אחד הוא אוסף אותי לעבודה ובוקר שאחרי אני עובדת ערב. מה עם הרכב שלך? רכב יש, רישיון אין, שלילה מרובעת. אני צריכה לעשות 5 נהיגה מונעת ו100 שעות עבודות שירות לפני שבכלל ייתנו לי להפעיל את המגבים. אוקיי, טוב, נראה לי שאת קצת מגזימה. נהיגה עם רישיון לא בתוקף, מהירות מופרזת בספארי, שימוש לרעה במפזר עדים, תקיפת שוטר במילוי תפקידו, תקיפת שוטר בביתו, טסט לאוטו תחת השפעת אלכוהול, ניסיון דריסה של לוליינית בצומת. כן, מעצבנות אלה. אבל אתה יודע מה? גם אם היה לי רישיון בתוקף, יש יתרון בלהגיע עם ג'יבוטרו. מה הכוונה? מסתבר שהוא מושך אליו את כל האש והטלטלים על הבוקר. ג'יבוטרו! מה? כמה פעמים אני צריכה להגיד לך, אתה עושה סגירה? תכניס את השלט ואז תנעל! תראה מה עשו לו! מה עשו לו? מה קרה? לא קרה כלום דבר. נו. כוכבה, את רואה משהו שונה פה? כאן אני רואה שבאמת קצת השחיתו. ישנתי עם הדלת של הבית פתוחה בלילה? מה? איפה הקאץ'? אין קאץ'. כוכבית? 0 כוכבית. אותיות קטנות? אין אותיות קטנות. מה זה? זיקמת. אז רק להוכיח שמצאתי זול יותר? אתה יכול לנסות, אבל חבל על זמנך היקר, זה הכי זול בהתחייבות. אוקיי. באמת? כן. אתה נראה מבסוט. נו בטח, מה? לא כל יום מרוויחים 249.90 עוד לפני 9 בבוקר. אתה חושב שהם היו עושים מבצע כזה אם היה כל כך פשוט למצוא זול יותר? על זה בדיוק הם בונים! על לוזרים כמוך שמוותרים מראש במקום להפוך אבן על אבן עד שימצאו מיקרו זול יותר. תסתכל עליי, תסתכל טוב! אני ראה לך לוזר, הנה הוא, אלקטרו הרצל. אין לו חנות אפילו, מוכר במחירי יבואן. הרצל הגדול, הרצל, תראה מי פה, תראה מי בא, הרצל! הרצל! מה שלומך הרצל? לא קל. ברוריה בלעת סירה, התהפך לה כל הפה שתשפזו אותה. יופי, תגיד, יש לך במקרה מיקרוגל של ג'ירומי? ג'ירומי? כן. מצאתי. בשבילך האחרון.
וואו. 229 שקל. וואו. יפה. תן לי רגע לראות. מה אתה עושה? מה? לא, מצלם לי אמא. להראות לה שזה הג'ירומי הנכון. מצלמים למבצעים האלה, תמצא את הזול ביותר ואז חותכים לי. חס וחלילה, מה זה קשור? ככה אתה מכיר אותי? לא, אמרתי בלי תמונות. אתה רוצה תקנה, ואז תעשה בוקים, תעשה מה שאתה רוצה, תצלם 1000 פעמים, אין לי בעיה. אוקיי, בסדר. הרצל אמר, זה הרצל אמר. הנה, אני מעביר לך בביט. בלי תמונות, אני אומר לך. מה, אתה תוקף אותי עכשיו? הרצל, בחייך. בחייך, הרצל. גם כן הרצל, שלא יעשה טובות. הוא לא המצאון היחידי בארץ. מה זה? זה מפת המציונים של משפחת טיטינסקי. כל המציונים הכי זולים בארץ לפי מיקומם. אדום זה מציון זול, צהוב זה ממש זול, ירוק זה מחיר בדיחה. ושחור? שחור זה לא מכניסים אותנו לשם. אתה מתכוון לנסוע לכל אחד מהם? עד שנמצא מיקרו זול יותר. חוץ מזה, מה רע? זה כמו טיול שורשים בשבילי. כל הילדות שלי הייתה במקומות האלה. אתגר המיקרו, here I come. 47 מציונים. 47 מציונים מאילת ועד שלומי, בשום מקום אין ג'ירומי פחות מ-249.90. זה עדיין מחיר טוב למיקרו. מי צריך מיקרו? המיקרו שלי בן 18 שנה, כחדש. אז למה קנית מיקרו? אריה רואה בג'ונגל אנטילופה, אומר, כבר יש לי אנטילופה בבית, אני לא צריך. לא! הוא צעד את האנטילופה! זה הטבע שלו! חינם, זה האנטילופה שלי! אז מה אתה מתכוון לעשות? בדקת כבר את כל המציונים בארץ. פוסקה, חדשות עכשיו. קדימה, תראי. תקרית ביטחונית חמורה הערב באזור רמאללה, כשסביב השעה 5 בערב אזרח ישראלי חוצה את הגדר לתוך השטח הפלסטיני. רק כעבור שעתיים במשטרה הפלסטינית מקבלים דיווחים על אדם תימהוני שמסתובב בשוק של רמאללה ומצלם חנויות חשמל. כשתושבים פלסטינים מזהים שמדובר באזרח ישראלי, מתפתחת במקום מהומת אלוהים, שרק במזל נקטעת כשמנגנוני הביטחון הפלסטינים מחלצים את האזרח, וממש בדקות האחרונות מעבירים אותו לידי כוחות צה"ל. ממש כפי שאפשר לראות כאן מאחורינו. לא מפרים! הערכות הן שמדובר באדם הלוקה בנפשו. חזרה אליכם. הלו. מאיפה אתה באת לי? 249.90 במזומן, תודה. מה? מה כתוב שם? מצאת מוצר זה במחיר זול יותר, הבא הוכחה וקבל כספך חזרה בהתחייבות. ומה את רואה פה? מסך שבור. תמונה מסמיר אלקטריק. לא, זה בגלל החיילים, הם הפילו לי את הטלפון. וואו, כיף! עצור, וואו!